רגע לפני שאתן עושות לי בינג' על העמוד, אמרתי נעשה איזושהי היכרות קצרה וגם השארתי לכן מתנה בסוף. אז אם אנחנו עדיין לא מכירות, קוראים לי מריאל אוחיון, אני בת 25 מראשון לציון. האמת שגדלתי באילת וכבר בגיל 18 הגעתי לעיר הגדולה לתל אביב כי חלמתי להיות שחקנית. הלכתי, עשיתי אודישנים, נרשמתי לסוכנות, עשיתי מכינה בבית צבי ותמיד קיבלתי לא באודישנים. אז פשוט הבנתי שאני לא רוצה להיות תלויה במישהו אחר שיחליט בשבילי אם להצליח או לא להצליח, ולקחתי את זה לעולם השיווק. בשנתיים האחרונות ליוויתי עשרות בעלות עסקים מתחומים שונים, להגדיל את העסק שלהן בצורה משמעותית ולהפוך לאוטוריטות במדיה. האמת שאני יכולה להגיד לכם שכבר אחרי שנה בתחום השיווק הבנתי שיום צילום של סרטונים זה פשוט לא מספיק, כי לעשות יום צילום זה באמת מצוין, אבל אם את רוצה למכור שירות של 4 ו5 ספרות, את חייבת לבנות תדמית של אוטוריטה במדיה ולעבוד על שלושת המרכיבים הכי חשובים בעסק שלך, שזה גם השיווק, גם השירות וגם המחירות. כי ברגע שאין לך את כל הפאזל העסקי הזה, את לא תוכלי לגדול בצורה משמעותית ל-30, 40, 50 אלף שקל בחודש, בדיוק כמו שאת רוצה. אז בדיוק מהמקום הזה פיתחתי את תוכנית הליווי שלי, שבה אני עובדת איתך גם על השירות, גם על השיווק וגם על המחירות, כדי שתוכלי להפוך לאוטוריטה במדיה. וחוץ מזה, אחת המטרות שלי כאן בעמוד היא לתת לכם תוכן וערך פרקטי בשיווק, כדי לדעת באמת איך לעשות את זה בעצמכם. אם בא לכם לראות עוד קצת עליי, אתן יכולות לראות באיילייט ובסטורי על תוצאות ותהליכים שאני עושה עם בעלות עסקים בליווי שלי, ובא לי כבר לתת לכם מתנה שווה קובץ PDF פרקטי על איך להפוך לאוטוריטה במדיה. אז תגידי את המילה אוטוריטה ואני שולחת לך, ואיזה כיף שכבר עכשיו אנחנו מכירות.